איזה פחד. 3 חודשים לפני הבחירות, בליכוד מתכוננים לחזור לשלטון, ואני חושב שהם כועסים. היא יועמ"שית פוליטית, ולכן מצבה, כשאנחנו נעלה לשלטון, ישתנה. אני רוצה לשתות. פרקים מדינה שמבזבזת כספי ציבור. הפרקליטות היא זו שצריכה עכשיו לעמוד למשפט. יעמוד פה לדין בסופו של דבר, היועמ"ש לשעבר ופרקליטות לשעבר, אלה והמשטרה. אנחנו ברגע שנרסק את העצמות של השמאל. אנחנו ניתן להם מכת אפיים, חבל על הזמן. בעזרת השם נדרוס, נדרוס, נדרוס את השמאל. אדוני עוז לעמו ייתן, השם יברך עמו בשלום. אמן? סברי מרנה, לחי? אתה מודע לעובדה שאתה דרוזי, נכון? ואתה מודע לאירוניה במשפט, נדרוס את השמאל, השם יברך את עמו בשלום, נכון? ומה אתה צועק? נדרוס, נדרוס, נדרוס את השמאל, כאילו המצאת איזו הברקה. מהחלון בבית שלי אני יכול לראות קורקינט חשמלי דורס על המדרכה מפאיני קשי 3 פעמים ביום, וגם ההיפסטר על הקורקינט הוא שמאלני. השמאל דורס את עצמו, איוב קרא. בשביל לדרוס את השמאל לא צריך אותך, מספיק שהליכוד ישריין בעשירייה השלישית מקום לברד מיעוטים. ויואב קיש מפטר בציוץ את היועצת המשפטית לממשלה, ומירי רגב מעמידה למשפט את המשטרה, ודוד אמסלם רוצה לרסק את העצמות של השמאל? זאת אוכלוסייה שלמה שסובלת מבריחת סידן. מה אתה מאיים להם על העצמות, מה? קרה מאיים לדרוס את השמאל, ואמסלם לרסק לשמאל את העצמות, וגלנט מאיים לקרקף את השמאל, ואקוניס מאיים לשרוף אשכול גנים אנתרופוסופי, ומיקי זוהר מאיים להרעיל את הנגרוני של רונה קיינן, וניר ברקת מאיים לשפד את הגופה של אמיל גרינצווייג ולהציב אותה בכניסה לסינמטק למען יראו ויראו. אוקיי, הדברים האחרונים לא קרו. עדיין. אבל מה הולך פה? איך נהיה שפתאום הבטחת הבחירות של הליכוד היא לחסל את השמאל? עד לא מזמן הבטחתם לחסל אויבים אחרים של מדינת ישראל. אני אומר לכם כטייס קרב, אנחנו נקבע את המערכה הבאה, אנחנו נחליט ואנחנו ניזום. החמאס קיבל מכה כואבת עם חיסולים ממוקדים. כל ההתנהלות של אבו מאזן והרשות הפלסטינית, אנחנו צריכים לפעול בלי קשר לשום דבר. אנחנו צריכים להפסיק את זה מיידי. בעוצמה הכי חזקה שאנחנו יכולים להפעיל. אם יאיימו עלינו באינטיפאדה כל הזמן, אז פעם אחת שתהיה אינטיפאדה, ונראה מה זה אינטיפאדה. יש הפתעות טכנולוגיות בעולם הזה. בין היתר אני יכול להכניס לעזה רובוט שילחם בכל ראשי חמאס, שהוא יזהה אותם גם מרחוק, וילחם בהם בפנים, ויחסל אותם רגע, בפנים. רגע, שנייה. מה הבעיה? תן לי להבין את זה. על איזה רובוטים אתה מדבר, אדוני? אני מדבר על רובוטים שבאים. יש את הרובוט הזה? אני לא, אל תגיד לי מאיפה האינפורמציה שלי, אני עוד פעם צבח אותי. אנחנו מדברים על רובוט, רובוט שהוא רק מופעל מעבר לגבול, הוא מזהה אנשים ומטרות עם רדאר מרחוק. והוא הולך למקומות האלו, למטרות, אי אפשר לחסל אותו. למה? הוא רק יכול לחסל. אם אני יורה בו, מה קורה? זה לא פוגע בו, כי זה חומר מיוחד. ואז הוא יכול לרדת לתוך מנהרות, והוא ירוץ אחרי העכברונים הללו שמתחת לאדמות, והוא מחסל אותה. הוא לא חוזר בלי לחסל אותה. עזבו את האכזבה שלנו מאיוב קרא. בחמאס כבר 5 שנים מחכים לראות את הרובוט הזה. הילדים ממש עומדים על הגדרות. 3 חברי כנסת מהליכוד ו3 שרים לשעבר, לחוצים קצת לקראת הפריימריז בשבוע הבא, אז הם אומרים את מה שהקהל שלהם רוצה לשמוע. אבל אם האיומים על חמאס היו איומי סרק, והאיומים על אבו מאזן היו איומי סרק, האיומים על מערכת המשפט ועל השמאל הם כבר איומי סרק, סרק, סרק. כי את האיומים האלה יש אנשים שדווקא כן לוקחים ברצינות. הנה טופז דויטש רם, שמתמודד בפריימריז על המקום ברשימת הליכוד שמשוריין לנציג מישור החוף, מבקר את נשיא בית המשפט העליון לשעבר אהרון ברק מחוץ לבית שלו עם שופל. הליכוד כבר לא יהיה הליכוד של דן מרידור, אנחנו לא נהיה בני בגין יותר, אנחנו פה עם השופל, השופל החוקי, הדמוקרטי, השופל הקדוש, שיחזיר את ישראל להיות דמוקרטיה שוב, שיכולה להגן על עצמה. אז הנה מר אהרון ברק, אנחנו לא ניתן למהפכה החוקתית שלך להמשיך להרוס את מדינת ישראל. אנחנו דור הזד, אנחנו הדור שיביא את ה-D9, כי נמאס לנו להיות ילדי הקפות של החונטה המשפטית. איך מצאת חנייה לשופל ברחוב דובנוב בתל אביב? ואחרי שהכנית אותו שם, מה הגדרת בפנגו? וסליחה רגע, איך בכלל הצלחת להיכנס למרכז תל אביב עם שופל? אנשים עם טוסטוס עומדים שעות בפקק בכניסה מקיבוץ גלויות. אני אתמול עמדתי 5... לא שאני מתלונן על שרת התחבורה, חלילה. הרפורמה בתחבורה הציבורית היא אחלה, והתמרורים החדשים מאוד יפים ומעצימים.
אבל טופז דויטש רם הוא עוד פעיל הליכוד המאופק של השבוע. הכינוי שלו בליכוד הוא דויטש השקול. עכשיו תכירו את מיכאל בן שושן, שיש לו ראש מלא רעיונות. עושים משפט ראווה, מוציאים את האנשים שהם השתמשו בכוח שלהם להשחית, צובע קיר בצבע לבן, מעמיד אותם בשורה, מוציא להורג, וכל מי שיראה את הסצנה הזאת, מוציאים אותם להורג על בגידה, כולם יבואו לזמר על מה שהם עשו. אני לא רוצה להיכנס לך בשיפוצים, אבל לא כדאי לצבוע את הקיר אחרי ההוצאה להורג? כי הקיר יהיה יפה ולבן וחלק, ואז אתה יורה לשמאלנים בראש וכל המוח שלהם... אתה תרגיש ממש אידיוט אחר כך. אני לא מבין. כל האיומים האלה עכשיו על שופטים ועל שמאלנים, זה כי בכל השנים שלכם בשלטון לא הצלחתם למוטט את חמאס? אז אתם מורידים דרגת קושי? אתם מבינים שזה לא משחק מחשב, נכון? זה לא שתתאמנו רגע על שמאלנים, ואז תבואו חזקים מול חמאס. תחסלו את כל השמאלנים בזמן ממש טוב, ותקבלו עוד חיים וטילים בלי הגבלה. אתם גם בטוחים שתצליחו לנצח את חמאס בלי כל השמאלנים האלה? הרי בזכות העצמאות והיוקרה של בית המשפט העליון שלנו, העולם מאפשר לנו לפעול חופשי מול הפלסטינים. וכל הנשק הזה יקר, ויותר מרבע מהמיסים שהמדינה מקבלת מגיעים מהתל אביבים השמאלנים. עם מה תלחמו בחמאס? עם הרובוט של איוב קרא? זה מיקרוגל שציירו לו פרצוף! עם מה תבואו מול הפלסטינים? עם הגישה הזאת שלכם של נדרוס אותם ונרסק אותם ונוציא אותם להורג? אולי תבואו עם הגיבור שלכם, אלאור עזריה? כי אני מזכיר לכם שלפני שאלאור ירה במחבל המנוטרל, היה מישהו שנטרל אותו, כן? זה הרבה יותר קשה כשזה זז. איזה פחד. 3 חודשים לפני הבחירות ובליכוד מאיימים על היועצת המשפטית ועל הפרקליטות והמשטרה והשופטים. ומה עומד מאחורי כל זה, אה? מה עומד? המשפט של ביבי. אבל בואו, אני אעזור לכם להתמודד בחיוך עם הפחד הזה. כי אם ביבי, כדי לחלץ מהמשפט שלו, כדי לא להירכב שנים בכלא, שולח את מירי רגב ואיוב קרא וגלית דיסטל ודוד אמסלם, אם הם התקווה האחרונה שלו, אז ביבי מפחד יותר.